האינטרנט עבורי זה מקום שאני יכולה לבטא בו את היצירתיות שלי. אני כותבת מאז שאני זוכרת את עצמי. והבלוג הוא מה שמאפשר לי לשתף את הקוראים עם כל הידע שצברתי במהלך השנים. אני שנתי גדרון, אני בלוגרית ביוטי מעל 8 שנים. אני עיתונאית ואני מייצרת תוכן ברשתות החברתיות. אני חושבת שהאינטרנט נתן לי המון המון כלים. בלעדיו אני לא יודעת איפה הייתי היום, ומצחיק לחשוב על זה ככה, אבל זה חלק בלתי נפרד מהחיים שלי. אחד הדברים המיוחדים בעיניי שהאינטרנט נותן זה מערכת יחסים מאוד מוחדת עם העוקבים והקוראים. אני מרגישה שסומכים עליי ופונים עליי לקבל עצה, וזו תחושה מדהימה.